They are the keepers of the land of Israel. Can't describe the feeling of fulfillment. Not tomorrow, today. אלפי קילומטרים ברגל עד שהגיעו מאתיופיה לסודן. שם חיכו להם המטוסים. מסע מאוד ארוך וקשה. הרבה הרבה אנשים שם נהרגו. כאילו לא משנה מה יקרה, הם העיקר להגיע לארץ ישראל. וזה באמת מה שהם עשו. זה היה חלום של אבא שלי, להגיע לארץ ישראל. החלום שלו גם היה לשיר, ואת האמת הוא ויתר על זה. נולדתי וגדלתי בשדרות. גדלתי שם עם רוסים, מרוקאים, טוניסאים. גדלתי בתוך קיבוץ גלויות אחד, הרגשתי שווה בין כולם. לא הרגשתי עדיין אתיופית, הרגשתי ישראלית, כי נולדתי שם, ויש לי את החברים שלי, את האנשים שלי, זה קצת היה קשה לי. היה לי קשר רק עם אבא, מהסיפורים שלו. לא הרגשתי ממש אתיופית. כשהייתי באתיופיה הייתי מאוד שר ויפה. היה חלום שלי לשיר על ירושלים. הייתי שם. עד כוכב נולד לא עניין אותי לחפש את השורשים שלי. אבל במהלך התחרות, הצד האתיופי והזהות שלי התחילו יותר לעניין אותי. אנחנו עם המתמודדת האחרונה להיום. מה הורה? אני חגית יאסו, בת 21, מסדרות. באתי לבד. באתי בספונטניות, באתי לנסות, אז שיהיה לי בהצלחה, בעזרת השם. אז אף אחד לא יודע שאת פה בעצם? לא גילית לחברות, לחברים? לא, לא, ממש ספונטני, אז אף אחד לא יודע לבינתיים. את רוצה בכלל את הדבר הזה? לא יודעת. חגית יאסו. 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 חגית יאסו. היי, יופה. בטח כל מקום שאת נכנסת זה מה שאומרים, נכון? כן. יאסו! ימה מעלה שמשיתי, אינתי יומרי מוחייתי, דמוי איני הפיק יממה. אני שרה במרוקאית, ואני מבינה יותר את המרוקאית מאשר את השפה של ההורים שלי, באמרית או בטיגרית. החלום שלי, אני התכוונתי שנגיע לארץ ישראל, אחד מהילדים שלי שהיא זמרי. עכשיו אני מרגיש את השמחה שלי. הצופים החליטו שהזוכה הגדול של העונה הזאת הוא... היא חגית יאסו! חגית יאסו מסגרות, בת לעולים מאתיופיה, עשתה טוב מאוד לעצמה. ישרה את הגב של בני העדה האתיופית והביאה המון שמחה לסדרות. אני רוצה להגיד לאמא ולאבא, העם בחר בה, אל תטעו. זה בכלל תוכנית הרייטינג הכי גדולה שהייתה בטלוויזיה בכלל. 41%
זאת אומרת, אם נוריד את התינוקות ואת האנשים שכבר לא שומעים טוב, כמעט כל העם ישב ושמע. ו-60% הצביעו בעדה. זה ממש דמוקרטיה.